מטוטלת היא דוגמה מצוינת שבה התובנות שקיבלנו בחוק שימוע האנרגיה באים לידי ביטוי. מסה M מחוברת לחוט שהאורך שלו L ומשוחררת מזווית התחלתית תטא 0. המסה מבצעת תנודות שהן תנודות מחזוריות. בעבר ראינו שכאשר הזווית ההתחלתית תטא 0 היא זווית קטנה, הגדרנו זווית קטנה כזווית שקטנה מפאי חלקי 6, המסה תבצע תנודות מחזוריות שהן בקירוב טוב תנודות הרמוניות. במצב כזה, יכולנו לקבל את תטא כפונקציה של T, כלומר, הזווית כתלות בזמן. חוק שימור האנרגיה, נראה מיד, יכול לתת לנו את המהירות בכל זווית וזווית, גם אם הזווית ההתחלתית היא לא זווית קטנה. אנחנו נקבל את המהירות המדויקת בכל זווית וזווית כתלות בתטא 0. על מנת להשתמש בחוק שימור האנרגיה, נצטרך לבחון איזה כוחות פועלים על הגוף ואיזה כוחות מבצעים עבודה במהלך התנודות. במהלך התנועה של המסה פועלים על הגוף שני כוחות. הכוח MG, שהוא כוח משמר, אנחנו יודעים עבורו את האנרגיה הפוטנציאלית, וכוח המתיחות שהחבל מבצע. כוח המתיחות הוא כוח שלא מבצע עבודה, היות והזווית בין כיוון ההתקדמות לבין הכיוון של הכוח הוא 90 מעלות. נשארנו עם כך אך ורק עם כוח MG שהוא כוח משמר, ולכן האנרגיה המכנית הכללית של המסה במהלך התנועה נשמרת, כלומר השינוי באנרגיה המכנית שווה לאפס. אם כך, מטוטלת היא דוגמה מצוינת לאנרגיה פוטנציאלית של גובה, היות ובנקודה ההתחלתית יש לנו אך ורק אנרגיה פוטנציאלית, כי האנרגיה הקינטית שווה לאפס, אנחנו משחררים ממהירות התחלתית אפס, שלאט לאט עוברת לאנרגיה קינטית. בנקודה התחתונה, כל האנרגיה של הגוף היא אנרגיה קינטית, ולאחר מכן המסה עולה בכיוון השני, וממירה את אותה אנרגיה קינטית שוב לאנרגיה פוטנציאלית. עד לאיזה זווית המסה תעלה? כמובן עד לזווית תטא 0 רק בכיוון השני, כך שכל האנרגיה הקינטית שהייתה בנקודה התחתונה ביותר עברה לאנרגיה פוטנציאלית. נגדיר את הנקודה התחתונה ביותר כנקודה שבה הגובה שווה לאפס, כך שבנקודה הזו לא תהיה לנו אנרגיה פוטנציאלית של גובה. בנקודה ההתחלתית יש לנו אנרגיה קינטית שווה לאפס, היות ו-V שווה לאפס, ואנרגיה פוטנציאלית ששווה ל-MGH, הגובה של הנקודה. בנקודה התחתונה, האנרגיה הפוטנציאלית שווה לאפס, והאנרגיה הקינטית שווה לחצי MV בריבוע, שאותו אנחנו רוצים למצוא. אז ניגש למצוא את המהירות בנקודה התחתונה ביותר. נשים לב שאת המהירות הזו שאנחנו מוצאים, מהירות כתלות בתטא 0 בזווית ההתחלתית, אנחנו מקבלים בצורה מדויקת באמצעות חוק שימור האנרגיה, מה שלא יכולנו לקבל באמצעות המשוואות של תנועה הרמונית. ראשית נחשב את הגובה H. הגובה H של הנקודה ההתחלתית נוכל לחשב אם נסתכל על המשולש הזה. היות והאורך של החוט כאן הוא L, האורך של המקטע הזה הוא L קוסינוס תטא 0. היות והאורך של כל הדבר הזה הוא בסך הכל L, זה גם האורך של החוט, אז הגובה H הוא בסך הכל L פחות L קוסינוס של תטא 0. האנרגיה בנקודה התחתונה ביותר היא חצי MV בריבוע. האנרגיה בנקודה העליונה ביותר, בנקודה ההתחלתית, זה אנרגיה בתטא 0, EMGH, ששווה ל-MG L פחות L קוסינוס תטא, או L כפול 1 מינוס קוסינוס של תטא 0. אנחנו יכולים להשוות בין שני הצדדים, לצמצם מסה,
ואנחנו מקבלים שהמהירות בנקודה התחתונה ביותר היא שווה לשורש של 2GL 1 מינוס קוסינוס של תטא 0. קיבלנו מהירות בנקודה התחתונה ביותר, מהירות מדויקת שתלויה בזווית ההתחלתית תטא 0. אם הזווית ההתחלתית תטא 0 היא 0, זה אומר שהגוף שלנו לא מבצע בכלל תנודות, אנחנו מקבלים 1 פחות קוסינוס של 0, שזה בעצם 1 פחות 1, קיבלנו שהמהירות בנקודה התחתונה ביותר היא 0, וזה דרך לבדוק את הביטוי שלנו. ככל שתטא 0 גדול יותר, קוסינוס של תטא 0 יהיה קטן יותר, כי קוסינוס הולך ויורד ככל שהזווית גדלה. ולכן 1 פחות קוסינוס תטא 0 ייתן לנו משהו גדול יותר. זה אומר שככל שתטא 0 גדול יותר, המהירות בנקודה התחתונה ביותר תהיה גבוהה יותר. נסתכל מהי המתיחות שפועלת על המסה שלנו כאשר הוא נמצא בנקודה התחתונה ביותר. נסרטט את החוט והמסה בנקודה התחתונה ביותר. על המסה שלנו בעצם פועלים שני כוחות בנקודה התחתונה, Mg ו-T. נזכור, המסה שלנו נמצאת בתנועה מעגלית, ולכן אנחנו לא יכולים לומר ש-Mg שווה ל-T בנקודה התחתונה ביותר. T פחות Mg שווה ל-MV בריבוע חלקי R. כלומר, V, המהירות של הגוף בנקודה התחתונה ביותר. כך זה שהגוף שלנו מבצע בעצם תנועה שהיא חלק מתנועה מעגלית. לכן חייב להיות מהירות בנקודה התחתונה ביותר. אם כך, T שווה ל-Mg ועוד MV בריבוע חלקי R, את V מצאנו קודם. T שווה ל-Mg ועוד M, R שלנו זה בעצם L, האורך של החוט, M חלקי L כפול 2GL, 1 פחות קוסינוס של תטא 0. אנחנו יכולים לצמצם L ו-L. יש לנו כאן Mg ועוד 2MG, אז T בסך הכל שווה ל-3MG פחות 2MG, קוסינוס של תטא 0. קיבלנו שהמתיחות בנקודה התחתונה ביותר היא כמובן גדולה מ-MG. נבדוק את התוצאה הזו גם במקרה שאנחנו משחררים את הגוף מזווית תטא 0 שווה ל-0. אם הזווית תטא 0 שווה ל-0, אין לנו תנועה מעגלית ואנחנו מצפים לקבל T שווה ל-MG. נשים לב שאם תטא 0 שווה ל-0, קוסינוס של 0 זה 1 וקיבלנו 3MG, פחות 2MG, כלומר קיבלנו בסך הכל ש-T שווה ל-MG. אבל מכל זווית אחרת, כלומר מכל זווית שבו תטא 0 גדול מ-0, בסך הכל יהיה לנו T שהוא גדול מהערך של MG, היות והגוף נמצא כחלק מתנועה מעגלית.